זה עכשיו? זה לא שייך. נו, אפשר להתחיל? תודה רבה לעצם, תודה לבגודות, נתתם לי הכל ועשיתם המון. עכשיו הטוב שלי, אני בורא לעתיד, משחק במחשב, ואין לי להגיד. אני כאן, אני פנה, אני אחלה בן אדם מצוין, אני גדול, אני יכול, אני בסדר. שחבל הזמן, שחבל הזמן. נתקעתי בביצות וכבר יש חשמל, פספסתי בטעות את חומה ומגדל. השלטון הטורקי של הסטודנטים לחו"ל, אני כל פשוט לא מבסוט כשאני בטיול. עשיתי התנדבות בדורות הסבירים, ורק חינכות אני כאן, אני פנה, אני אחלה בן אדם מצוין, אני גדול, אני יכול, אני בסדר. שחבל על הזמן. יש גם לי חזון, אבל בגיל הזקן, וגם אני רואה שחבל על הזמן. וגם אני הולך ועושה רומשים, וגם אני צומח מתוך השורשים. תראו, אני רוצה לקדם פה מדינה טובה ונדיבה וחזקה ושונה. אני כאן, אני